שלום, יורם אטינגר. שלום וברכה. כמומחה ליחסי ישראל-ארצות הברית, אנחנו דיברנו בשעתו די הרבה על כל מערכת היחסים והיסוד שלהם, אבל בינתיים חלו הרבה שינויים, ואנחנו ביקשתי ממך שנשוחח, שתסביר עכשיו את מה קורה ביחסים בין ישראל-ארצות הברית היום, כולל הסכסוך הפוליטי בישראל, כולל הנשיא ביידן, אנחנו דיברנו בשעתו כשהנשיא טראמפ, וגם מה שקשור למלחמה באוקראינה. בבקשה. לעניות דעתי, הגורם המרכזי וההשפעה המרכזית על מערכת היחסים הנוכחית נובעים ממחלקת המדינה. מחלקת המדינה שלמעשה גורשה מהבמה בארבע השנים של הנשיא טראמפ, במיוחד בזמן שמייק פומפאו היה מזכיר המדינה, ולמעשה הם ישבו על הספסל. מאז שביידן הגיע לבית הלבן, ובמיוחד מאז שטוני בלינקן מונה למזכיר המדינה, והוא למעשה האדריכל המרכזי של מדיניות החוץ והביטחון האמריקאית, הוא זה שמעצב את ההתנהלות של הנשיא ביידן, ומאז שמזכיר המדינה טוני ביידן והממסד של מחלקת המדינה חזרו למרכז הבמה של העשייה המדינית בתחום החוץ והביטחון, אנחנו רואים את החזרה לשגרה, כלומר נשיא אמריקאי לוחץ על ישראל. מאז הנשיא טרומן 1948 ועד היום, כל נשיא אמריקאי, חוץ מאחד, טראמפ, כל נשיא אמריקאי לחץ ולוחץ על ישראל. והיום יש למחלקת המדינה, יש למזכיר המדינה בלינקן, אמצעי או מקפצה נוספת להפעלת לחץ, וזו הרפורמה שלא מהווה עדיפות לא עליונה ואפילו לא בינונית עבור ארצות הברית. אין לי ספק שלא הנשיא ולא מזכיר המדינה ולא היועצים שלהם ולא ראש ה-CIA תרחו בכלל לעיין בסעיפי הרפורמה, בסעיפי מתנגדים לרפורמה, אבל הם מבינים שיש פה הזדמנות להגביר את הלחץ על ישראל, והלחץ הזה הוא למעשה מופנה כלפי שתי זירות. זירה אחת היא הזירה הפלסטינית, והזירה השנייה היא הזירה האיראנית. בזירה הפלסטינית אין חדש תחת השמש, ואין להתפלא שמחלקת המדינה, ולכן גם הנשיא, פועלים בתוך מגמה להביא להקמתה של מדינה פלסטינית. זו המשימה של מחלקת המדינה, כלומר נסיגה של ישראל מהרכסים של יהודה ושומרון, חלוקה של ירושלים, הקמת מדינה פלסטינית. בזירה האיראנית ארצות הברית מתמכרת, למעשה מאז פברואר 1979, כאשר האייתולות תפסו את השלטון בטהרן, מאז 1979 ארצות הברית לא מרפה מהאופציה הדיפלומטית. והאופציה הזאת, לאור ה-43 השנים, ה-44 השנים האחרונות, למעשה היא מהווה רוח גבית יעילה ביותר לאסטרטגיה של האייתולות בטהרן, אסטרטגיה שהיא בשום פנים ואופן לא מוגבלת לגבולות של איראן, זו אסטרטגיה שהיא אימפריאליסטית,
רדיקלית, קיצונית, שיעית, שהמטרה שלה היא חורגת מהמפרץ הפרסי, חורגת מגבולות המזרח התיכון, חורגת מגבולותיה של אפריקה, ומגיעה למעשה עד דרום ומרכז אמריקה, למעשה עד גבול ארצות הברית מקסיקו, ובאמצעות תאים רדומים שהאיראנים מקימים כל הזמן בארצות הברית, האסטרטגיה האיראני כבר היום למעשה מגיעה לגבולותיה של ארצות הברית. במסגרת אותה האסטרטגיה האיראנית, המטרה העליונה היא כמובן הפלטם של כל המשטרים הסונים שמכונים בעיני האייתולות באיראן משטרים של משומדים, גרועים יותר מהכופרים הנוצרי והיהודי וההינדו והבהאי. הסוני הוא גרוע מהכופרים, והיעד האיראני, ולא משנה החידוש היחסים הדיפלומטיים עם סעודיה, שזה עוד הסכם טיפוסי במזרח התיכון, כלומר הסכם זמני, הסכם שלא מצליח לערפל את היעד האסטרטגי האיראני, שבשום פנים ואופן הוא לא מכיל דו קיום בשלום עם השכנות הערביות הסוניות, ובהקשר הזה האמריקאים לא מרוצים מהמדיניות של ישראל, שלא רואה באופציה הדיפלומטית את המענה הנכון, אלא רואה בשינוי משטר את המענה הנכון, ושינוי משטר כנראה אי אפשר להשיג, אלא באמצעים צבאיים, ופה אני חוזר שוב פעם למינוף הסוגיה של הרפורמה המשפטית, מינוף הסוגיה הזאת והמחלוקת האיומה הזאת בתוך ישראל לצורכי הגברת הלחץ על ישראל. שמענו גם אתמול והיום על לחץ, מנוף לחץ נוסף, וזו החקיקה בכנסת שלמעשה מבטלת את הנטישה של ההתנחלויות שננטשו בתקופת ההינתקות ב-2005, ופה שומעים דבר מעניין, שלכאורה, ואני מדגיש את המילה לכאורה, ישראל היא מפרה פה התחייבות שניתנה על ידי ראש הממשלה שרון לנשיא בוש הבן. אני אומר שזו טענה מוזרה, מוזרה מאוד, במיוחד שהיא באה מגורם רשמי אמריקאי, משום שהאמריקאים יודעים היטב, היטב, שהבטחה נשיאותית למישהו בזירה הבינלאומית שהיא לא מאושררת על ידי הסנאט, היא לא מחייבת לא את הנשיא שנתן את אותה הבטחה, וודאי וודאי לא מחייבת את הנשיאים שבאים אחריו. ואנחנו אגב, ישראל טעמה מהמאפיין הזה של הממשל האמריקאי, או אופי הממשל האמריקאי, כאשר למשל ב-1957, כאשר בן גוריון אז העלה בפני הנשיא אייזנהאואר, לאור הלחץ האמריקאי על בן גוריון לסגת מכל סיני, בן גוריון העלה את הטיעון שאמר, סליחה, אני טועה פה, אני מדבר על 1967, כאשר אשכול בא ללינדון ג'ונסון, לנשיא לינדון ג'ונסון, וכאשר הראה לו את הנתונים המודיעיניים על המתקפה המתוכננת של הפיקוד הערבי המשותף מצרים, סוריה וירדן,
ואז ראש הממשלה אשכול הביא בפני הנשיא ג'ונסון את ההתחייבות של הנשיא אייזנאואר לבן גוריון בעקבות הנכונות של בן גוריון לסגת מכל סיני, וההתחייבות הייתה שאם מצרים תפר את ההסכם של פירוז סיני ושל הסרת המצור ממצרי טיראן, כלומר מצור על נמל אילת, ארצות הברית תבוא לעזרתה של ישראל ותסיר את המצור מעליה ותביא לחידוש הפירוז בסיני, ותשקול גם כן שימוש בצבא כדי להשיג זאת. וכאשר אשכול הציג את זה לפני ג'ונסון, ג'ונסון ענה לו, ולצערי הוא דייק ואמר, אדוני ראש הממשלה, ההבטחה הזאת של הנשיא אייזנאואר הייתה הבטחה נשיאותית שלא הובאה בכלל לאישרורו של הסנאט, לא אושררה על ידי הסנאט, ולכן היא לא מחייבת את ארצות הברית, ואפילו הוסיף את האמרה שלו, ההבטחה הזאת לא שווה היום, 1967, אפילו מטבע שחוק של 10 סנט. דבר דומה קרה גם כן בזמן הדיונים על הסכמי קמפ דיוויד בין ראש הממשלה בגין, הנשיא קרטר והנשיא סאדאת, כאשר קרטר ניסה בכל כוחו לגרור את זה גם כן למישור הפלסטיני ולמישור הסורי, והוא ביקש או דרש מראש הממשלה בגין מחווה, כאשר ראש הממשלה אמור היה לציין שהוא ישקול לקיים מסע ומתן דומה גם עם סוריה. ואז ראש הממשלה הציג בפני הנשיא קרטר את ההתחייבות של הנשיא פורד לראש הממשלה רבין מ-1975, בעקבות הסכם של נסיגת ישראל למעשה למרכז סיני, ותמורת הנכונות של ישראל לסגת ממפרץ סואץ למרכז סיני, הנשיא פורד, מזכיר המדינה אז, הם ציינו שהם רואים בצורה ברורה ומכירים בחיוניות של רמת הגולן לביטחונה של ישראל. וכאשר ראש הממשלה בגין הציג את זה בפני קרטר, קרטר אמר לו שוב, ולדעתי בצדק, עם כל הכבוד אדוני ראש הממשלה, זו הייתה הבטחה או הודעה נשיאותית, לא אושררה בשום פנים ואופן, זה לא מחייב את ארצות הברית. ויש עוד ועוד דוגמאות כאלה בזירה הבינלאומית מכיוון ארצות הברית. אני אומר את זה משום שכאשר מחלקת המדינה, מזכיר המדינה או סגנית מזכיר המדינה מציינים, יש פה הפרה של התחייבות ישראלית, הם מתעלמים מהעובדה שגם לנו מותר לא לאשרר הבטחות של ראשי ממשלה, שער לעצמך שיבוא ויתענו, הסכם אוסלו הוא מחייב את כל ממשלות ישראל, הנכונות של ראש הממשלה רבין, ראש הממשלה ברק, לרדת מרמת הגולן, הם לכאורה מחייבים את כל ראשי ממשלה, ודאי שלא, ודאי שלא, אבל שוב, זה חלק מהניסיון של מחלקת המדינה, להגביר את הלחץ על ישראל. אז מה אתה חושב, מה היו ההתפתחויות עכשיו? תלוי במידה רבה בישראל. אני מקווה, אם כי לא בטוח, שראש הממשלה והממסד המוביל בעיצוב מדיניות חוץ וביטחון, הם ילמדו מתקדימים. הרי
בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן, לא מדובר פה על לחץ הגדול ביותר, המשמעותי ביותר, המכאיב ביותר. זה לא בליגה של הלחצים האינטניים שהופעלו על בן גוריון, או על אשכול, או על גולדה, או על בגין, או על שמיר, בכל מיני נסיבות. זה לא דומה למשל ללחץ שהופעל על ראש הממשלה בגין לבל יעיז לתקוף את הכור הגרעיני בעיראק, נדבר על 1981, לחץ כבד מאוד שלובה באיומים מאוד מאוד משמעותיים, גם נגד החלת החוק הישראלי ברמת הגולן. עובדתית, ראש הממשלה בגין הדף את הלחצים האלה, התעלם מהלחצים האלה, אגב, למרות, כפי שאתה יודע, העמדה של ראשי המוסד, של ראשי אמן, של דמויות בולטות בפוליטיקה הישראלית, כמו שר ביטחון לשעבר, כמו ראש אופוזיציה וכו' וכו', שהזהירו, יחד עם מחלקת המדינה הזהירו, שההפצצה של הכור הגרעיני, שהתרחשה ביוני 81, או החלת החוק על רמת הגולן בדצמבר 81, משמעותם גזר דין מוות על הסכם השלום עם מצרים, ומי יודע מה, הר געש מוסלמי ערבי נגד ישראל, וחרמות ובידודים וכו' וכו'. שום דבר מאותן נבואות הזעם לא התממש, מהסיבה הפשוטה, הסכם השלום בין ישראל למצרים, הוא לא בא משום שהמצרים סוף כל סוף הבינו שישראל באמת רוצה שלום. הסכם השלום עם מצרים, כמו הסכם השלום עם ירדן, עם האמירויות, עם בחריין, מרוקו וסודן, כולם, אבל כולם, הם תוצר לוואי של אינטרסים ערבים. ההסכמים האלה עם ישראל משרתים את האינטרסים הערביים, ובין אם ישראל כן או לא תחדש את היישוב הישראלי בחומש, בין אם ישראל כן או לא תאפשר הקמת מדינה פלסטינית, אלו לא הגורמים שמככבים בסדר העדיפויות הלאומי, לא של האמירויות, לא של בחריין, לא מרוקו, לא סודן, לא ירדן, לא מצרים, גם לא של סעודיה, שהיא למעשה המנוע המרכזי שדחף ואפשר את הסכמי השלום עם האמירויות, בחריין, מרוקו וסודן. ואנחנו רואים למעשה שהעמידה בפני הלחצים שהביאה אומנם למתיחות קצרת טווח בין הנשיא האמריקאי לבין ראש הממשלה הישראלי, מתיחות קצרת טווח שהתחלפה במהרה לשדרוג ארוך טווח של ההערכה האסטרטגית כלפי ישראל. משום שביסודו של דבר ולטווח הארוך, ארצות הברית לא טיפשה, וארצות הברית מעדיפה בעלת ברית שנכונה להדוף לחצים מתוך עמדה עקרונית, מתוך שיקולים ביטחוניים יסודיים ביותר, מעדיפה בעלת ברית כזאת על פני בעלת ברית שרועדת וחוששת מלחצים. ביום סגריר אין ערך לבעלת ברית שהיא חוששת מלחצים, שנסוגה עקב לחצים, שנרתעת מפני לחצים. בעלת ברית שהיא עומדת מול לחצים, זו בעלת ברית שעליה אתה יכול לסמוך ביום סגריר, ואני מקווה שראש הממשלה נתניהו ילמד מהלקחים האלה, וגם יבין דבר שהוא מאוד מאוד בסיסי, שהוא נכון במיוחד במזרח התיכון, אבל למעשה בכל מקום בעולם. אם אתה נרתע מפני לחצים, אם אתה עוסק במחוות
כלפי גופים פורעי חוק, ואני כולל במסגרת גופים פורעי חוק את הרשות הפלסטינית, את חמאס, את חיזבאללה, אם אתה מעניק מחוות, אם אתה נרתע מפעולה, אתה אך ורק מרטיב את התיאבון של אותם גופים פורעי חוק. זה רע ליציבות במזרח התיכון, וזה רע לאינטרס הישראלי, וזה רע מאוד לשלום גם כן. משום שגם לגבי סעודיה, הגורם המרכזי לעניות דעתי, שהביא את סעודיה לשינוי דרמטי בהתייחסות שלה לישראל, הוא לא שהיא סוף כל סוף הבינה שישראל היא באמת שואפת לשלום, אלא מה שהביא לשינוי הדרמטי החיובי, והביא למערכת קשרים חסרת תקדים בין ישראל לסעודיה, במישור האזרחי ובמישור הביטחוני, היא ההכרה הסעודית שעל ישראל אפשר לסמוך, בניגוד לכרסום הדרמטי באמינותה הביטחונית של ארצות הברית, בניגוד למעשה להכחדה של כל אמינות ביטחונית של נאטו או של האירופאים, ישראל היא מצטיירת בעיני הסעודים כבעלת ברית אמינה ביותר, בין אם בראש יש ראש ממשלה מהימין או מהשמאל. על ישראל אפשר לסמוך בראש ובראשונה, מדוע? כי אנחנו מפגינים את הנכונות שלנו לעמוד מול אתגרים, במישור האיראני, מכים באיראנים, בלבנון, בסוריה, בעיראק, וגם על אדמתה של איראן. אבל חשוב לא פחות לדעתי, הוא שהסעודים עוקבים אחר היחסים בין ארצות הברית לישראל, וכאשר ישראל הודפת את הלחצים האמריקאים, ואפילו מעיזה ומגיעה לגבעת הקפיטול, לרשות המחוקקת, ונושאת שם דברים בגנות המדיניות האמריקאית כלפי איראן, זה העלה את קרנה של ישראל בעיני הסעודים, כי המסקנה הברורה והגיונית הייתה, יש פה דוגמה חריגה מאוד בזירה הבינלאומית של מדינה שעבור העקרונות שלה, או על בסיס העקרונות שלה וצורכי הביטחון שלה, מוכנה ללכת גם נגד בעלת הברית המשמעותית ביותר שלה, ארצות הברית. והמסקנה בסעודיה, על בעלת ברית כזאת אפשר לסמוך, ואגב שוב, זו גם המסקנה האמריקאית. ואולי גורם נוסף בהקשר הזה, הסעודים לא רואים בסוגיה הפלסטינית את הבן יקיר ליפריים. הסוגיה הפלסטינית לא מככבת בסדר העדיפויות הסעודי, ואגב, גם לא בסדר העדיפויות האמריקאי. היא מככבת בסדר העדיפויות של מחלקת המדינה, אבל לא בסדר העדיפויות האובייקטיבי של הממסד הביטחוני, המודיעיני, האסטרטגי בארצות הברית. יש דברים הרבה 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 יותר חשובים המקחבים בסדר העדיפויות האמריקאי, וודאי וודאי הסעודי, מאשר הסוגיה הפלסטינית. והראיה שהיחסים בין ישראל וסעודיה עד היום בכל אופן לא היו מותנים בשום אופן, בשום צורה, בסוגיה הפלסטינית, וכך גם לגבי הסכמי השלום בין ישראל לבין מדינות ערב, שנחתמו למרות שהם לא היו כרוכים במחווה דרמטית של ישראל בסוגיה הפלסטינית. מה ישראל יכולה לעשות בנושא הזה כדי להקל על הלחץ מכיוון ארצות הברית, כדי לשפר את הקשר עם האמריקאים? לדעתי הגיע הזמן שהקברניטים בישראל יפנימו שבכל הקשור לעיצוב המדיניות האמריקאית, אין פה מצב של נשיא כל יכול, של מזכיר מדינה כל יכול, ושל קונגרס רשות מחוקקת שהיא כאין נהג משנה.
בשיטת הממשל האמריקאית, לפי החוקה האמריקאית ולפי תקדימים אין ספור, גם במישור הישראלי, גם במישור הבינלאומי, הרשות המחוקקת האמריקאית היא לא נהג משנה, אלא רשות שוות עוצמה, שוות עוצמה לרשות המבצעת, לא רק בנושאי פנים, אלא גם בנושאי חוץ וביטחון. זה נובע מהרבה סיבות. הסיבה המרכזית, לפי השיטה האמריקאית, הרשות המחוקקת ולא המבצעת, היא בעלת הבית על התקציב האמריקאי, על הארנק האמריקאי. בעוד שכל הנשיאים האמריקאים, חוץ מטראמפ, תמיד תמיד לחצו ולוחצים על ישראל, הקונגרס האמריקאי על שני בתיו מאז 48 באופן שיטתי תומכים בישראל ומביאים ויוזמים תיקונים אין ספור, שדרוגים אין ספור לשיתופי הפעולה בין שתי המדינות, ובמקרים רבים השדרוגים האלה הם למורת רוח הבית הלבן, למורת רוח מחלקת המדינה, אבל שוב הם ביטוי לעוצמה של הרשות המחוקקת. וכאשר בשנים האחרונות אנחנו רואים שבאים קברניטים של ישראל ולוושינגטון ומקדישים כמעט את כל הזמן לדו שיח עם הנשיא ועם מזכיר המדינה ומזכיר ההגנה וראש ה-CIA, ואני לא מזלזל חס וחלילה בחשיבותם, אבל לא מעניקים תשומת לב, ואני מדגיש, דומה לרשות שהיא שוות עוצמה לנשיא, לרשות שהיא תמיד תמיד עומדת לצידה של ישראל. יש פה לא רק פגיעה באינטרסים ובהזדמנויות של ישראל, יש פה גם סתירת לחי מצלצלת לדמוקרטיה האמריקאית. מן הראוי, לדעתי, כאשר מגיע אח"ם ישראלי, ראש ממשלה, שר חוץ, שר ביטחון, רמטכ"ל, ראש אמ"ן וכולי וכולי, מגיעים, ראש המוסד, מגיעים לוושינגטון, מן הראוי שיקדישו זמן איכותי וזמן מרבי ליושבי ראש ושחקנים בולטים בוועדות ההקצבות של בית הנבחרים ושל הסנאט. שם מתבשלים נושאי סיוע חוץ ונושאי שיתופי הפעולה הביטחוניים בין שתי המדינות. יקדישו זמן איכות לראשי ועדת הכוחות המזוינים, יקדישו זמן איכות לראשי ליושבי ראש, ראשי ועדות החוץ של בית הנבחרים והסנאט. ולדוגמה, בנושא האיראני, ההתנגדות למדיניות ביידן כלפי איראן, כלומר ההיצמדות לאופציה הדיפלומטית, אותה התנגדות מגבעת הקפיטול, משני בתי המחוקקים, היא לא מוגבלת רק לרפובליקנים. למשל, יושב ראש ועדת החוץ של הסנאט הוא המבקר החריף ביותר והמעמיק ביותר של מדיניות ביידן כלפי האיראנים. בבית הנבחרים כ-30-40 מחוקקים דמוקרטים יצאו בפומבי במסיבת עיתונאים בביקורת על מדיניות ביידן כלפי הנושא האיראני. לישראל יש משקל מאוד משמעותי בגבעת הקפיטול, וקשרים ותקשורת בינה לבין אותם מוקדי התנגדות למדיניות כלפי איראן, הם יכולים, ולא לא שהם יכולים, הם בוודאות ירחיבו את ההתנגדות למדיניות של האופציה הדיפלומטית, שהיא בראש ובראשונה פוגעת באינטרסים אמריקאים, היא פוגעת ביציבות של האזור, היא מהווה סכנה לכל משטר פרו-אמריקאי בעולם הערבי, וכמובן גם פוגעת בביטחון של ישראל. ופה אולי נקודה נוספת לגבי היחסים בין שתי המדינות,
לפי שעה, לפי שעה, מוקד המסרים של ישראל בוושינגטון, ברחבי ארצות הברית, סובבים סביב מה כואב לישראל, מה דרוש לישראל, מה מאיים על ישראל. לעניות דעתי, אלו מוקדים שראוי להדגיש בישראל בשיח עם גופים ישראלים. כאשר אתה בא לארצות הברית ואתה רוצה לדבר איתם על נושא, למשל, ישראל ויהודה ושומרון, אל תבזבז את הזמן של הנשיא או מזכיר המדינה או מנהיגי הקונגרס בתיאור מפורט על החיוניות ההיסטורית והביטחונית של רכסי יהודה ושומרון למדינת ישראל. זה בזבוז זמן. אם אתה מדבר עם אמריקאים, תדגיש את התרומה לאינטרס אמריקאי מעצם השליטה הישראלית ברכסי יהודה ושומרון, ובמקביל את הסכנה לאינטרסים האמריקאים אם חס וחלילה תקום שם מדינה פלסטינית. להדגשים הנובעים מצרכים אמריקאים, האוזן האמריקאית קרויה הרבה הרבה יותר מדיבורים על מה טוב או מה רע או מה דרוש או מה מאיים על ישראל. לצערי עד היום עיקר הדו-שיח עם האמריקאים נסוב על ישראל והאינטרסים שלה במקום על ארצות הברית והאינטרסים שלה. גם דוגמה נוספת, איראן. מדוע, כפי שהמציאות מראה לנו, לא טיעון מתוחכם, מדוע ארצות הברית ולא ישראל היא המטרה המרכזית לחיצים של האייתולות באיראן? מדוע הם קוראים לה השטן האמריקאי הגדול ולנו השטן הישראלי הקטן? מדוע האיראנים משקיעים מאז שנות ה-80 מיליארדים של דולרים בהשתרשות בדרום אמריקה ובמרכז אמריקה, ומערכת קשרים שלהם עם ברוני הסמים המובילים ממקסיקו, מקולומביה, מבוליביה, עם כל גופי הטרור בדרום אמריקה, עם כל משטר דרום אמריקאי אנטי ארצות הברית? מדוע הם משקיעים שם בבסיסים לניסויים בליסטיים? מדוע הם משקיעים שם בבסיסים לאימון טרור? מדוע הם מייצאים לוונצואלה וגורמים אחרים מטוסים ללא טייס קטלניים, וכהנה וכהנה גורמים שמצביעים על הסכנה של איראן לארצות הברית? מהניסיון שלי, ואני מבקר בארצות הברית 3, לעתים 5 פעמים בשנה, תמיד גם בגבעת הקפיטול, מהניסיון שלי, רוב מכריע, קרוב ל-100%, גם בגבעת הקפיטול וגם מחוץ לגבעת הקפיטול, לא ערים לחומרת האיום האיראני על ארצות הברית, וסבורים שיש לעמוד מול איראן, כי היא מהווה סכנה לבעלת הברית הנאמנה ישראל. זו כוונה יפה, אבל אם אתה בתור אמריקאי לא פועל מתוך אינטרסים שלך, המשאבים שאתה מקדיש לכך הם לא יהיו כה אינטנסיביים, כה גדולים, כמו כאשר אתה מתייחס לאיום שהוא איום על אינטרסים שלך, כולל ביטחון הפנים בארצות הברית עצמה. אבל תגיד לי, ארצות הברית, כמו שמתפרסם לפחות, פחות מתעניינת במזרח התיכון ויותר במזרח הרחוק. זאת אומרת, השאלה אם זה משפיע גם עלינו, אם זה בכלל נכון ואם זה משפיע עלינו. אין ספק שיש בשנים האחרונות, לפחות מתקופת קלינטון, וודאי וודאי בתקופת אובמה, וזה נמשך היום, יש מגמה אמריקאית לצמצם את הנוכחות הצבאית שלהם במזרח התיכון. אבל בכל הקשור להשפעה על ישראל, הרי ארצות הברית היא רוצה לצמצם ומצמצמת
את נוכחותה הצבאית במזרח התיכון, אבל היא לא יכולה להתעלם מהעובדה שהמזרח התיכון ממוקם באזור סופר סופר אסטרטגי, למשל לסחר הבינלאומי בין אסיה לבין אירופה, אזור סופר קריטי למחירי הדלק בעולם, שמשפיעים גם כן על מחיר הדלק בתחנות הדלק בארצות הברית, על האינפלציה בארצות הברית, על האבטלה או התעסוקה בארצות הברית וכו' וכו'. הם לא יכולים להתעלם מהעובדה שארצות הברית יכולה לנסות ולהינתק מאפגניסטן, מאיראק, מהמזרח התיכון בכלל, אבל מה לעשות? הטרור האסלאמי לא מעוניין להינתק מארצות הברית, ולכן מדובר פה על אזור המזרח התיכון שהוא מוקד הפצה בינלאומי של טרור אסלאמי, שבחלק מכריע ממנו הוא מתמקד בארצות הברית, והמגדלי התאומים הם לא היו הניסיון היחיד של אותם טרוריסטים. הניסיונות האלה נעשים כל הזמן, ורבים מהם גם כן הם הצליחו תוך כדי מחיר דמים מאוד משמעותי של ארצות הברית. וכאשר ארצות הברית מצמצמת את נוכחותה באזור, יש אינטרסים באזור שהיא לא יכולה להתעלם מהם, ואז השאלה, מי נכנס לתוך הוואקום שארצות הברית משאירה מאחוריה? כמובן שהיא לא יכולה לסמוך על נאטו, כמובן שהיא לא יכולה לסמוך על האירופאים, כמובן שהיא לא יכולה לסמוך על אף מדינה ערבית. יש רק גורם אחד שהוא כבר נכנס לוואקום הזה, ויכול להיכנס ביתר אפקטיביות גם כן, וזו ישראל. בין אם אתה אוהב את המדיניות שלה בנושא הפלסטיני, או בין אם אתה לא אוהב את המדיניות שלה. אבל כבר היום אנחנו מעריכים, באלף, מעריכים את היד האסטרטגית האמריקאית לכיוון המזרח התיכון, מבלי שיהיה צורך בתוספת ולו של חייל אמריקאי אחד. כבר היום יש אנשים רמי דרג בזירה בממסד הביטחוני האמריקאי שרואים בצדק את ישראל כנושאת המטוסים האמריקאית הגדולה ביותר בעולם, שלא זקוקה לאף אמריקאי על הסיפון שלה. כבר היום אנחנו יודעים שישראל מעניקה לאמריקאים מודיעין בהיקף שהוא הרבה יותר גדול מכל מה שאמריקאים מקבלים משאר מדינות העולם. וכפי שאמר בזמנו אחד מראשי המודיעין של חיל האוויר, הגנרל ג'ורג' קיגן, שאילו ארצות הברית הייתה רוצה לרכוש בכוחות עצמה את המודיעין שהיא מקבלת מישראל, היא הייתה צריכה להקים 5 סוכנויות ביון, 5 CIA. עכשיו, אני תמיד אומר, נאמר שהוא מגזים, וזה לא 5, זה לא 4, זה לא 3, לא 2, זה רק עוד אחד. תקציב של סוכנות ביון אמריקאית של ה-CIA, תקציב שנתי, הוא 15 מיליארד דולר. כלומר, לסיכום, ככל שארצות הברית נסוגה יותר, החשיבות היחסית של ישראל עולה יותר, גם לגבי ארצות הברית, אבל ודאי וודאי לגבי בעלות בריתה הערביות, שהן קריטיות לגבי אמריקאים. מדינות הנפט הערביות הפרו-אמריקאיות היחסית מתונות, הן קריטיות לכלכלה האמריקאית, הן קריטיות לביטחון הלאומי האמריקאי, ואלו מדינות שלא בכדי יחסית קרובות גם לישראל, מעצם ראיית ישראל כבעלת ברית ביטחונית, שהם חייבים מאוד את השירותים שלה, את שיתופי הפעולה איתה. ואולי עוד גורם אחד שלא הזכרנו בשיחה הזאת, כאשר מדובר על יחסי ישראל סעודיה,
שהם, כפי שציינתי, לא קשורים בכלל לנושא הפלסטיני. מדובר גם כן על האתגר הסעודי שנקרא חזון 2030. זה החזון של יורש העצר מוחמד בן סלמן, MBS. ולפי החזון הזה הוא רוצה להפוך את סעודיה לכוח עולמי וכוח אזורי מוביל, הן בתחום הכלכלי והן בתחום הביטחוני. בכל מה שקשור לתחום הכלכלי, הכוונה שלו, הברורה והמוצדקת, היא לגוון את הכלכלה האמריקאית הסעודית, להשתחרר מהתלות בענף הנפט והגז הטבעי, שהנסיך הקסטר יורש העצר מבין שתוחלת החיים שלו היא קצובה, שהאי היציבות במחירים, כלומר בהכנסות ממנו, היא אי יציבות שורשית, וקמים לו מתחרים או מתחרות שעלולים להוריד אותו מסדר היום. ומה יקרה לסעודיה יום אחד אם היא תלויה בגז טבעי ונפט, שהופכים להיות לחסרי ערך או לדלי ערך? והצעד של יורש העצר לקראת לקידום חזון 2030 הוא לגוון את הכלכלה הסעודית ולהפוך אותה מתלוית נפט לתלוית תחומים רבים של טכנולוגיה בעיקרה, טכנולוגיה אזרחית, טכנולוגיה כלכלית, טכנולוגיה חקלאית, טכנולוגיה בתחום ההשקעה, ושוב, אין לו שותף טוב יותר מאשר ישראל, ולכן הוא ממשיך בשיתופי הפעולה עם ישראל, למרות האיראנים ועל אף הפלסטינים. אז שאלה אחרונה. תראה, אנחנו הרי יחסינו עם רוסיה ועם פוטין הם יחסים עדינים, ואנחנו לא נגיד יוצאים נגדם בקול גדול, ובוודאי בתקופה של נתניהו עוד פחות. מצד שני, ארצות הברית ממש כמעט מנהלת את המלחמה באוקראינה, אז זה משפיע במשהו על היחסים שלנו עם ארצות הברית. בהחלט, זה משפיע, גם משפיעים היחסים שלנו עם סין. האמריקאים מאוד מאוד מוטרדים מקשרים שלנו עם סין. אמנם בשנים האחרונות חלה, הפרופיל שלנו עם סין הוא בירידה עקב הלחץ האמריקאי, אבל האמריקאים מוטרדים מקשרים במיוחד טכנולוגיים שלנו עם סין. אבל שוב, השאלה היא מהו האינטרס האמריקאי על רקע הוויכוחים עם ישראל, אי הסכמות עם ישראל. ותמיד בכל מערכת יחסים יש צדדים של הסכמות וצדדים של אי הסכמות. השאלה מה חשוב יותר. למיטב הכרתי, לעניות דעתי, עבור האמריקאים בסופו של דבר ישראל היא מכפלן עוצמה ייחודי. אין להם מעבדה בתנאי קרב שהיא מתקרבת לאיכות של ישראל, וזו מעבדה שמשפיעה על ביצועי התעשייה הביטחונית האמריקאית, שמעסיקה כ3.5 מיליון איש, בנוסף למיליונים של קבלני משנה שהם עובדים יחד עם התעשייה הביטחונית האמריקאית. אנחנו מעבדה, ואגב זו מעבדה בתנאי קרב, שמעניקה תשואה של מיליארדי דולרים לתעשייה הביטחונית תמורת השימוש במערכות נשק, מערכות לחימה אמריקאיות. אנחנו מהווים מעבדה בתנאי קרב שחוסכת לתעשייה הביטחונית בין 10-20 שנות מחקר ופיתוח. זה כשלעצמו מיליארדי דולרים. אנחנו מעבדה בתנאי קרב שמשדרגת את התוצרת של האמריקאים, מטוס F-15, 16, 35
שהוענקו לישראל לא דומים לאותם מטוסים אחרי שנה או מספר שנות שימוש בחיל האוויר הישראלי, והשדרוגים והשינויים בשנים האלה, לא כולם, אבל כמעט כולם, מועברים לתעשיות הביטחוניות האמריקאיות ולכוחות הצבא האמריקאי, לחיל האוויר האמריקאי וכוחות אחרים. אנחנו מהווים מאגר מודיעיני שאין שני לו עבור האמריקאים, בעצם מיקומנו שמה הוא חיוני לאמריקאים, ואז האמריקאי חייב להחליט, האם אני פוגע בקשר בשיתוף הפעולה עם ישראל בגלל המדיניות שלהם במישור הפלסטיני או במישור האוקראיני או בכל מישור אחר, או האם אני ממשיך במערכת הקשרים שהיא מהווה מכפלן דולרי ומכפלן עוצמה שלא היה כמותו עבור האמריקאים. יש פתגם אמריקאי שאומר, אתה לא חותך אף אם זה האף שלך, ואני לא סבור שאמריקאים יסוסו לחתוך את האף הישראלי בגלל שהוא במידה רבה גם האף האמריקאי. עכשיו, מה שאני אומר לצערי לא חל על ממסד מחלקת המדינה, אבל זה כן מבטא חלק גדול, לא כולם, חלק גדול בממסד הביטחוני והמודיעיני והתעשייתי והטכנולוגי האמריקאים, ועל ישראל שוב פעם ללמוד ממה שעשו ראשי ממשלה בעבר. הם לא ניזוקו כאשר הדפו לחצים אמריקאים. כן, זה לא היה נעים בשלב הראשון, ואני חוזר פשוט לדוגמה של החלת החוק הישראלי על הגולן, כתוצאה מזה הושעתה אספקת מטוסי קרב לישראל, כתוצאה מזה הושעו הסכמים לשיתוף פעולה ביטחוני עם ישראל, וזה לא היה נעים. אבל לא עבר הרבה זמן, אם אני לא טועה, כשנה או שנה וחצי, ולא רק שחודשה אספקת המטוסים וכו', ולא רק שחודשו הסכמים, אלא הם חודשו בריפית דריפית. ואני טוען שאחד המניעים לשדרוגים חסרי תקדים של שיתופי הפעולה בעקבות לחצים על ישראל ועדיפת הלחצים היא המסקנה האמריקאית. הממזרים האלה הם שותף הכי טוב ליום סגריות. טוב, אז תודה רבה לך, היה באמת מעניין מאוד. תודה רבה לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.